רק אני רוצה לומר דבר אחד, לפני שנתחיל, יש במדרש אלקוט שמעוני, מוזכר גם בעוד כמה מקומות, בשיר השירים על הפסוק, שמחוני בהשישות, רפדוני בתפוחים, כחולת אהבה אני. אז מביא פה המדרש, אומר, כחולת אהבה אני, אמר רבי יצחק בר אבינה, כשהייתה הפרוטה מצויה, אדם מתאווה דבר משנה, דבר הלכה, דבר תלמוד. ועכשיו שאין הפרוטה מצויה, וביותר שאנו חולים מן המלכויות, והיום אני חושב שחולים מן המלכויות זה דבר שלא צריך בשבילו ראייה, אדם מתאווה לשמוע דבר מקרא ודבר אגדה. אבל הרב ניסן, שיהיה בריא, הוא אפילו שהוא דורש פה בדברי הלכה, יודע להגיש אותם כל כך יפה. באמת אני יושב בחוץ ושומע אותו הלכות עירובין, הלכות קשות, הלכות מסובכות, הלכות לא פשוטות, יודע להגיש אותם בצורה כל כך יפה, והדברים ממש שמחים כנתינתם מסיני. באמת יישר כוח גדול לרב ניסן. אנחנו היום נמשיך במה שהתחלנו אתמול, ונקווה שאולי מספיק היום כבר להתחיל ממש את הפסוקים. לא, עוד לא, זה רק... היום, בדורות האחרונים, שכל דור חושב את עצמו שהוא יותר טוב מחברו, והוא יותר חכם, וכל מי שלפניו, כן. אתמול סוף הסיפור, לא כל כך הבנו. מה היה אתמול סוף הסיפור? כשהוא הגיע אותו אחד, לחבוד שלו שהיה חייל, כן. והוא הסתכל. כן. אמר, אתם לא מבינים, אתם רואים איך אני מסתכל, אני גם לא יודע בעצמי איך אני הגעתי למצב הזה שהגעתי, אבל הכל זה מהקדוש ברוך הוא. וזה אמר, לא ידעתי נושא סלמת, אני מרכבת עמי נדיר. זאת אומרת, אדם רואה את עצמו במקום מסוים, רואה אותו, את עצמו אגב במקום אחר, ידע שזה לא משנה מה הוא יעשה ואיך הוא יעשה, יש מלמעלה מישהו שמחליט איזה מצב הוא יהיה וכמה זמן הוא יהיה בכל מצב. היום בדורות שלנו, שנאמר ישתתו רבים ותרבה הדעת, אבל לפעמים זה בגדר יוסיף דעת יוסיף מחוב, ואנשים חושבים שהם חכמים גדולים, וכל מי שהיה לפניהם הוא לא מבין שום דבר, ממציאים כל מיני המצאות, מפתחים כל מיני פיתוחים, ולכן גם כן היום הצעירים, אלה שהם לא שומרי תורה ומצוות, לא פחות מכבדים את המבוגרים, למה? מה הוא מבין ומה שאני מבין? תיתן למבוגרים להפעיל כל מיני מכשירים אלקטרוניים חדשים וכל מיני דברים כאלה. לא יודעים, אפילו אנחנו, הילדים שלנו כבר יודעים להתעסק בדברים מסוימים הרבה יותר טוב מאיתנו. אז הם מסתכלים על מי שחי לפניהם והם בזים לו, מה הוא מבין? אבל אנחנו יודעים להעריך את רבותינו, למה? כי הם כמה שהיו יותר בדורות הקודמים, היו יותר קרובים למאורות הגדולים שהיו, משה רבנו, יהושע, הזקנים וכן הלאה וכן הלאה, אז אנחנו מתרחקים מהם, ולכן אנחנו יודעים להעריך אותם, כי אנחנו לעומתם עוד יותר רחוקים, אז כמה שהם יודעים אנחנו יודעים רק פחות, אנחנו ננסים לעומתם. אבל היום יש אנשים שהם נכנסים למקומות שהם לא אמורים להתעסק בהם, ואלה אנשים שחושבים שהדמויות שמוזכרות בתנ״ך הם היו שווה ערך להם, חס ושלום, אפרה לפומיו. כן, הם יושבים ומסתכלים עליהם בתור בני אדם רגילים, והם מנתחים אותם כפי שהם מנתחים את ההתנהגות של עצמם. ויש להם ביקורות, ביקורת המקרא, ומגלים פנים בתורה שלא כהלכה, ולצערנו היום גם בכל מיני מקומות מלמדים תנ״ך עם ביקורת המקרא, יש להם ביקורת המקרא, הם מאן דאמר, יש את החכמי הש"ס, יש את המדרשים, יש את המפרשים הראשונים והאחרונים, ויש את האלה עם ביקורת המקרא, יש להם מדע, ויש להם שאלות, ויש להם הוכחות, ויוצאים לדון בדבר חדש, ואנשים האלה צריכים לדעת ששומר נפשו ירחק מהם, וזה מה שקורה היום לצערנו בבתי ספר וכאלה, שמלמדים אותם קודש וחול משמשים בערבוביה, ויכול להיות שאולי עדיף שלא ילמדו אותם ככה בכלל, מאשר שילמדו אותם בצורה הזאת. כי ברגע שאדם הוא לא יודע שום דבר, אתה בא
מתחיל ללמד אותו בצורה ישרה את הדברים, אז הוא דף חלק, קולט, מבין, מתעורר, מתחזק, ואפילו יכול להתחיל לשמור תורה ומצוות בזכות הדברים האלה. אבל אדם שמלמדים אותו מגיל קטן, שזה לא בדיוק מה שאתה חושב, זה לא כך וזה לא כך וזה לא כך, ומכנסים לו כל מיני דברים שממש רחוקים, רחוקים כחוק מזרח ממערב מן האמת, ונותנים להם את ההרגשה שהאנשים האלה שמוזכרים בתנ״ך הם אנשים כמונו, לומדים תנ״ך בגובה העיניים. זה דבר נורא והיום. יכול להיות אולי שעדיף באמת שיבטלו בכלל את הלימודי תנ״ך במוסדות הממלכתיים מאשר שילמדו אותם בצורה כזאת של קודש וכל משמשים בערבוביה. ולכן אומרים, אם ראשונים כמלאכים אנחנו כבני אדם, ואם ראשונים כבני אדם אנחנו כחמורים. אם אתה מתייחס לראשונים בתור בני אדם, אז אנחנו כמו חמורים. כי הדרגה שלנו היא רחוקה ממש אלפי שנות אור ממה שהיו בזמן התנ״ך, בזמן השס, בזמן התנאים, המוראים וכו'. הרב חיים מוולוז'ין מספר על הרב שלו, אני סיפרתי את זה פה פעם, הגאון מווילנה, שאמר שהגאון מווילנה היה מסוגל לשער בדעתו את המעלה של תנא. הוא אומר, עד לשם יש לו השגה, אבל ברגע שהוא היה צריך לשער איך היה נראה סנדלר פשוט בתקופת הנביאים, אומר פה זהו, נגמרה ההשגה שלו, סנדלר פשוט בתקופת הנביאים, זהו, לשם הוא כבר לא יכול לשער. אפילו הגאון מווילנה, שהשכל שלו היה שכל שלא לא נתפס, לא נתפס, אין מבחינת בקיאות, אין מבחינת חריפות, מבחינת היקף, לא סתם קראו לו הגאון מווילנה. אמר, הוא יכול לשער בשכל שלו איך דנה היה המעלה שלו, אבל יותר מזה, יותר אחורה כבר לא. ואלה, האנשים האלה, חושבים שהם יודעים מי זה פלוני ומי זה אלמוני, והם יתחילו לנתח אותו, אם משהו עשה טוב או לא טוב וכו' וכו'. שומר נפשו ירחק מהם. אז אנחנו צריכים לדעת, כן, ידוע, משה קיבל תורה מסיני ומסרה מיהושע, הוא זכה להיות המעביר הראשון של התורה לעם ישראל אחרי משה רבנו. וכל זה בגלל שהיה שרת יהושע, שרתו יהושע בן נון נער, לא ימיש מתוך אוהל. לא ימיש מתוך אוהל, היה עושה את כל מה שאחרים היו מתביישים לעשות, והיה דבוק במשה רבנו, עד כדי כך שחיכה לו במשך 40 יום ליד הר סיני. ואיך אנחנו יודעים את זה? כי כתוב, וישמע יהושע את כל העם ברעו, ויאמר למשה כל מלחמה במחנה. רגע, איפה היית במעשה העגל? לא, הוא לא היה במחנה, הוא יצא מחוץ למחנה, ישב ליד הר סיני, מאז שמשה עלה, עד שמשה ירד. אבל אמרו לך שמשה רבנו עולה 40 יום, לא אפשר. ברגע שיבוא, אני רוצה לתפוס אותו. לא רצה לפספס רגע אחד מלהיות במחיצה של משה רבנו, ולכן הוא היה היחידי מכל עם ישראל שלא היה, ומשה רבנו, שלא ידע בכלל ממעשה העגל. רק כשהוא מתקרב ושומעים שם את הקולות ואת המחולות, אז הוא אומר לו למשה כל מחנה במחנה, אומר לו לא, אין כל הענות גבורה ואין כל הענות חדושה, כל הענות אנכי שומע, זה קולות שמענים את האוזן, שעושים כל מיני תועבות. ועליו אמר שלמה המלך, נוצר תאנה יאכל פריה. למה אמר נוצר תאנה יאכל פריה? כי תאנה, הגידול שלה שונה מרוב הפירות. רוב הפירות מבשילים כולם בבת אחת. הענבים, התמרים, הרימונים, כל העצים, כמעט כולם, מתבשלים כל הפירות בבת אחת, וקוטפים אותם בבת אחת. לוקחים תקופה של כמה ימים או כמה שבועות, כמה שצריך לקטוף לפי הגודל של המקום, וקוטפים. אבל התאנה היא לא גודלת בצורה כזאת, היא מבשילה כמעה כמעה, כל יום פרי שניים שלושה מבשיל. ואז אם זה ימשיך להישאר על העץ והאדם יחכה עד שהכל יבשיל ואז יבוא לקטוף, יכול להיות שחלק מזה כבר יתקלקל וירקב. ולכן אומר נוצר תאנה, מה זה נוצר תאנה? הוא שומר, עומד כל יום, בא לאילן, רואה, יבשיל פה משהו? כותף. לא יבשיל? נחכה למחר. אבל אם הוא ייקח לו איזה חופשה של שבוע, שבועיים ויחזור, יכול להיות שחלק מהאילן
ייפסד. אז יהושע בן נון, שהיה צמוד למשה רבנו, עד כדי כך, ש-40 יום שמשה רבנו היה בהר סיני, הלך וישב לו ליד הר סיני וחיכה שם עד שהוא יבוא, אז זה נאמר, נוצרת עיניי אוכל פריה. זה אנשים צריכים לדעת, שאנחנו רואים לפעמים אנשים שמגיעים לדרגות מסוימות, וחושבים שיש להם קשרים עם פלוני וקשרים עם אלמוני, ודחפו מרפקים ולא. אז יכול להיות שאולי אלה סיבות שהן חיצוניות, שהן נראות בעיני בשר שלנו, אבל בסופו של דבר, אדם שהוא יושב ועמל ושוקד ומתמיד יום אחרי יום, במשך שנים, לא מצפה מתחילה להגיע לאיזה דרגה מסוימת של משרה, אבל בסופו של דבר, איך אומרים? סוף הכבוד לבוא. אני יכול להעיד על מרן הראשון לציון, שיהיה בערך ימים, שהיה אצלנו בישיבה. אנשים כמעט לא הכירו אותו, היו מחליפים אותו עם אחים אחרים. והיה יושב, הרב יצחק יוסף, היו מחליפים אותו עם אחים אחרים, לא היה מוכר, היו, את הספרים הכירו, אותו לא הכירו. היה יושב וכותב במשך שעות, כותב ומוסר שיעורים. היו מכירים את רבי דוד. כן. את רבי יעקב. נכון. והיה יושב וכותב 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 וכותב, ובכלל לא חשב בכלל לא בכיוון של הרבנות של ירושלים ולא בכיוון של הרבנות הראשית. ואחרי שהתפנתה פה המשרה של הרבנות הראשית בירושלים, שהרב משש נפטר, אז דיברו שהוא יהיה במקומו, וניסו לדחוף את זה במשך כמה שנים, ולא הלך. בסופו של דבר, ממש ככה, חודשים האחרונים לפני שמרן זכר צדיק לברכה הרב עובדיה נפטר, אז הוא נהיה מועמד של להיות הרב הראשי לישראל. וכולם אמרו מה זה, ובכלל הממשלה הייתה לא ממשלה שהייתה קשורה לציבור שלנו, היו נציגים אחרים שם, אבל בסופו של דבר הוא נבחר. אבל אמרתי לאנשים, אומרים מרן דחף והכל נכון, אבל במשך יותר מ-40 שנה הוא פרסם את הפסקים של מרן זכר צדיק לברכה, והשקיע את כל הכוחות שלו ליישב את הקושיות שמקשים עליו, לפרסם את התורה שלו, וחיבר את הספרים בהתמדה עצומה. זה דברים שאנחנו ראינו בעצמנו, זה לא סיפורים שמישהו יספר לנו. היה לפעמים עוזב את הישיבה באחד בלילה, אחד וחצי בלילה נוסע, וחוזר בבוקר בשש וחצי. מתי יושן, מתי קם. הילדים שלו היו רואים אותו משבת לשבת. בן אדם מגיע באחד וחצי בלילה. מי יחכה לו? חוץ מאשתו שתחיה. כולם יושנים. אבל הוא עשה את הדברים האלה במשך עשרות שנים. מגיל 17 שחיבר את ילקוט יוסף בהתחלה, שקיצר את יבי עומר, ילקוט יוסף פסקי דינים, שהיום זה לא מוכר, אבל זה היה ספר שיצא כשהוא היה בגיל 17. חיבר אותו בישיבת הנגב, שם בעזרת נשים, שהיה בקושי תאורה, וזה פגע לו גם בראייה. ישב ועמל. ושנה אחרי שנה אחרי שנה הוציא ספרים ונתן שיעורים והפיץ את התורה של מרן זכר צדיק לברכה. בסופו של דבר אמרתי, זה נקרא נוצרת עיניי אוכל פריה. בסופו של דבר הוא בכלל לא חשב על הדבר הזה להיות הרב הראשי לישראל. מי שמכיר אותו יודע שהוא נחבא לכלים. תפקיד של רב ראשי זה צריך להיות מעורב עם הבריאות, צריך להיות מעורב עם הבריאות, להתחכך עם כל מיני מנהיגים, עם כל מיני ראשי קהילות. הוא לא היה בכלל בדברים האלה. הוא תן לו את הפינה שלו, תן לו את השיעורים שלו. לפעמים היה מוסר שיעורים גם ברחבי הארץ, וגם לפעמים בעולם. אבל לא בצורה של להתחכך עם כל מיני מנהיגי מדינות, ולהתחכך עם כל ראשי קהילות. זה לא היה הטבע שלו. זה לא היה הטבע שלו, אבל מה? אבל נוצרת עיניי אוכל פריה. ישב, עמל, שקד, התמיד, מסר נפש, בסופו של דבר זכה. אז בעיני בשר שלנו, אנחנו אומרים, מרן, דאג לו והכל וזה, אבל הסיכויים לא היו גדולים, וגם, כמה סיכויים היה בכלל שהוא יהיה? כאילו, בכלל לא חשבו על הכיוון הזה, חשבו על הכיוון של ירושלים. בסופו של דבר, זה מה שקרה. זה נוצרת עיניי אוכל פריה. אז זה היה גם יהושע, שהוא ישב וחיכה ותמיד היה צמוד למשה רבנו,
אפילו שמשה רבנו חשב שהילדים שלו היו היורשים שלו, כמו שהילדים של אהרון היו כהנים אחריו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא, לא כמחשבותי, כמחשבותי, לא כמו שאתה חושב, אני חושב, אלא יהושע, שהוא היה תלמיד מסור שלך והיה דבוק בך, הוא ימשיך את השושלת הזאת של מסירת התורה מדור לדור וההנהגה של עם ישראל, ולכן באמת הוא זכה לזה. וגם יהושע נתברך במיוחד על ידי משה שקרא לו יהושע, שאומר שם רש"י, יא יהושע חם מצאת מרגלים. למה אמר לו, למה ברך דווקא אותו, למה לא ברך שום מרגל? בגלל שהיה למשה פחד שיהושע בן נון יצטרף לכל החבורה הזאת ויאמר דברים רעים על ארץ ישראל, כדי שבני ישראל לא ייכנסו לארץ ישראל, ואז משה יאריך ימים. כי יהושע ידע שהכניסה לארץ ישראל והחיים של משה תלויים אחד בשני. אם בני ישראל ייכנסו לארץ ישראל, משה חייב להיפטר מן העולם. כי הוא ידע את הנבואה של אלדד ומדד, מתנבאים במחנה, שאמרו, משה מת ויהושע מכניס. אז לכן, אז משה פחד שמרוב האהבה של יהושע, מרוב ההערצה שלו, ושהוא יוצא לשמור על משה רבנו שיחיה ויאריך ימים יותר ממה שצריך להיות, אז אולי הוא יצטרף לכל החבורה הזאת ויאמר דברים רעים על ארץ ישראל, כדי שהם יישארו במדבר. לכן אמר לו, יא יהושע חם מצאת מרגלים. אז זה היה יהושע בן נון, ועליו גם מתנבא יעקב אבינו, כשאמר על אפרים, שאפרים ומנשה, סיכל את ידיו כמנשה הבכור, מה אמר? ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו, וזרעו יהיה מלוא הגויים, וזה בגלל שהוא יתנבא עליו שהוא יכניס את בני ישראל לארץ ישראל, ינצח את כל 31 המלכים, יעמיד חמה ולבנה, ויעשה לעם ישראל דברים גדולים שלא היו עד זמנו. יש גם איזה דבר שמאוד, אם נסיר, בהמשך נראה, שכמו שמשה רבנו, המלאך, הקדוש ברוך הוא אמר לו, שן לעריך מעל רגליך, אז אנחנו נראה בסוף פרק ה' שם, שהמלאך אומר ליהושע, שן נעלך מעל רגליך. אז זה פה אומר נעלך, פה אומר נעליך, אז אומרים שזה היה, המלאך אמר לו, לכן זה היה רק נעלך, לא נעליך, אבל הקדוש ברוך הוא, זה היה דרגה יותר גדולה של קדושה, אז אמר שן נעליך מעל רגליך. מה? שזה היה מקום קדוש, אז תוריד את הנעליים, תהיה יחף. רק אצל משה רבנו אמר את זה בלשון רבים, של נעליך מעל רגליך. אצל יהושע הוא אומר לו, של נעלך מעל רגליך. למה בן נעליך לא עושים את זה? למה? לא, בכנסת, הרי אנחנו עושים את זה מהמקדש, בית המקדש היו עושים את זה, לא? טוב, בית המקדש היו הולכים גם בלי גרביים, לא רק בלי נעליים. לא, אבל מקום בכנסת זה מקום קדוש. כן, נכון, אבל... הערבים עושים את זה. נכון, נכון, אבל סתם. הם לא, אנחנו לא באותה דרגה של בית המקדש, ואי אפשר, אי אפשר שיהיה בדיוק בדיוק אותו דבר. צריך להשתדל, אבל לכבד את בית הכנסת, זה כן. לא, לא, לא לעשות בו דברים שלא לא צריכים לעשות, ולא להתעסק בכל מיני דברים. לא להתעסק עם האייפון. זה בכלל. כן. נכון. כן. והקדוש ברוך הוא, אנחנו רואים שהוא דקדק איתו כחוט השערה, ואנחנו צריכים להבין שהדקדוק כחוט השערה זה לא איזה סוג של עונש, אלא זה משל לאדם שיש לו בגד יפה, ככה חדש, לבן, נקי. אז ברגע שהוא ממש ככה לבן, לבן חדש, גם אם יהיה קטם קטן, הוא יבלוט. אבל אדם שיש לו בגד שהוא כבר דהוי, או שהוא עובד בכל מיני עבודות, שהבגדים שם הבגדים מלוכלכים, כמו צביעה, כמו אדם שהוא מכונאי וכאלה, שהבגדים שלו כבר מלוכלכים, אז גם אם יהיה עוד איזה קטם קטן, זה כבר נבלע בתוך כל הכתמים האחרים. אז לכן, כשהקדוש ברוך הוא אומרים שהוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה, זה לא שהוא מעניש אותם יותר, אלא הכתם הקטן שלהם הוא בולט הרבה יותר מאצלנו. אם אנחנו נעשה אותם דברים, זה כבר לא יהיה כל כך מורגש, כי לנו יש כל כך הרבה דברים שאנחנו עושים, עוד דבר קטן יותר, או גדול יותר,
כבר לא כל כך בולט לעין, אבל ברגע שהצדיקים, שהם, יש להם כביכול בגד לבן, ככה נקי, מצוחצח, מלמעלה עד למטה, אז הכתם הקטן הזה, הנקודה השחורה הקטנה הזאת, היא בולטת הרבה יותר. ולכן, כשקרה במלחמה של יריחו, שנתבטלו לילה אחד מהתורה, ומקורבן התמיד ומפרי הרביעה, אז נענש, והיו לו רק בנות, לא היו לו בנים. מי? ליהושע. היו לו רק בנים. בנות? רק בנות, סליחה, כן. היו לו רק בנות ולא בנים. וזה אומרים במסכת פסחים שם, על הפסוק, ויעש אברהם משתה גדול ביום יגמל את יצחק, אומרים, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה לצדיקים ביום שיגמול זרעו של יצחק. הוא נותן כוס לאברהם, כוס של ברכה לאברהם, לברך. הוא אומר לו, אין לי יכול שיצא מני ישמעאל. הולך ליצחק, אין לי יכול שיצא מני עשיו. הולך ליעקב, אין לי יכול שנעשה שתי אחיות. הולך ככה על פני כל שבעת הרועים, ובסוף מגיע ליהושע, אומר, אין לי יכול לברך שלא יצא ממני בן. שנאמר, נון בנו, יהושע בנו. שם בדברי הימים יש את הייחוס של יהושע בן נון, מתחילת שבט אפרים עד אליו, ושם מסיים. נון בנו, יהושע בנו, ואין המשך. למה? לא היו לו בנים, היו לו בנות. ואחר כך מביאים לדוד, ודוד אומר, אני אברך ולי נאה לברך, שנאמר, כוס ישור דסר, שם השם יקרא. הוא גם היה אומר, צרה ויגון נמצאו בשם השם יקרא, הוא דוד המלך אצלו. לא, איפה ענבה? אה, כן. ענבה זה לא שאדם אומר, סתם אני מחיי. הוא יודע את הערך שלו, רק הוא יודע שאם הוא קיבל דבר מסוים מהקדוש ברוך הוא, הוא צריך להשתמש בו. כדי... נכון. אז זה כמו אחד שקיבל הלוואה ממישהו, שם את כל הכסף בארון, ובסוף התקופה של ההלוואה מחזיר לו את זה בחזרה, הנה שלם, שלם, לא נגעתי בזה, כמו חדש. הוא אומר, טוב, מה עשית בזה? לא, וישם בארון במצרים. טוב, אז למה קיבלת את זה? חשבתי שאתה רוצה את זה להלוואה, לעשות עם זה משהו. לא, זה לאדם לא יעשה. אז יהושע כתוב שאחרי שכבשו את יריחו, ורחב נתגיירה, נסע אותה, וממנו יצאו שמונה כהנים ונביאים, ומביא בילקוט שמעוני, שאלה היו ירמיה, חלקיה, שריה, מעשיה, ברוך בן נריה ואביו, נריה, וחנמאל ושלום, זה קנה ממנו ירמיהו את השדה, ביום של חורבן בית המקדש, קנה ירמיהו את השדה מחנמאל, בן שלום, זה הקדוש ברוך הוא ככה הוציא אותו מירושלים, כדי שלא תעמוד על זכות שלו, וככה יוכלו להחריב את ירושלים, שלח אותו לענתות, אז זה היה חנמאל בן שלום ובן דודו, אז כל אלה יצאו מיהושע בן נון, ויש אומרים שגם חולדה הנביאה. אני אסגור את הפינה הזאת של יהושע בן נון, כי בצעירותי ראיתי סיפור שכתבו עליו, מוזכר בכמה ספרים, ולאחרונה ראיתי שעל הסיפור הזה יצאו הרבה עוררים, כי באמת זה סיפור שנשמע סיפור של שקר, ופשוט כנראה שמישהו משכיל שרצה להטיל דופי ביהושע בן נון ובעוד מעורי האומה, כתב את הסיפור הזה והשחיל אותו לתוך ספר קדוש אמנם, אבל מקורו כנראה לא טהור. יש ספר שנקרא רב פעלים, זה הבן של הגרא, רבי אברהם בן הגרא. בהקדמה שלו... רב פעלים זה גם של... לא של... כן, של החידה, כן. אבל יש רב פעלים של רבי אברהם בן הגרא, זה על האגדות של חז"ל. בהקדמה, אז מי שכתב את ההקדמה, זה לא היה הבן של הגרא בעצמו, זה מישהו אחר.
אז הוא כותב איזה סיפור, הוא טוען שזה מובא בכמה ספרים. אבל אחרי שנאמר, נקרא את הסיפור, נגיד את הסיפור בקצרה, גם נגיד מה הבעיות בכל הסיפור הזה. הוא כותב שיש בזה ספר שיהושע בן נון נולד אחרי שאמרו להורים שלו שהוא ירוק את אבא שלו, ואחר כך זרקו אותו ליאור, כי אמרו מה זה, זה יהרוג את אבא שלו, זרקו אותו ליאור, ואחר כך גדל באיזה ממלכה זרה ונהיה שם שר, ואחר כך בסופו של דבר אביו נתחייב מטל המלכות והוא הרג אותו, ואחר כך רצו להביא לו את האמא שלו, ובסוף הוא הבין שזה אמא שלו וחזר בתשובה וכזה. היה סיפור שראיתי אותו בילדות, ולאחרונה ראיתי שזה מוזכר פה בספר הזה רב תעלים. ויש כתב העת שנקרא ישורון, שהוא נמצא פה בכמה בתי כנסיות, זה כרכים כאלה עבים, יוצא כל כמה חודשים, יוצא בחוץ לארץ, אבל מופץ פה גם בארץ. ואחד מהכותבים שם מביא את הסיפור הזה ומביא עוד כל מיני סיפורים שכתבו על כל מיני אנשים, על שלמה ועל שם, והוא פשוט מנתח את הסיפורים האלה ופורח אותם אחת לאחת. אז הוא כותב קודם כל בהקדמה, במהדורה קמה ובמהדורה השנייה של הספר הזה רב פעלים, שהוא מצא כתבי יד שלהם, אז לא מובא כל הסיפור הזה, לא מובא. ולכן הוא טוען שמי שהוציא לאור את הספר הוא היה משכיל, והוא דחף את הסיפור הזה. בקיצור, הוא יצר איזו יצירה שלא הייתה ולא נבראה כדי להטיל דופי ביהושע בן נון. וגם כותב שם שהספר הזה, הסיפור הזה מוזכר באחד מספרי הגאונים, ואני אישית גם חיפשתי את הסיפור הזה באותו ספר ולא מצאתי את זה. גם הוא כותב שהוא חיפש בכמה מהדורות ישנות של אותו ספר ולא מצא את זה. בקיצור, זה נראה שפשוט מישהו שמרשיע ברית השתחל להוצאה לספר הזה, כתב בהקדמה את הסיפור הזה שלא היה ולא נברא, הטיל דופי ביהושע בן נון. ואנשים שמכירים את הסיפור הזה מכל מיני מקומות חושבים שבאמת ככה זה היה, והוא טוען שזה הרכבה של כמה סיפורים של משה רבנו עם הטבעה ויונה במי הדגה. הוא אומר שהוא התגלגל גם באיזה דג וככה הוא ניצל, ואחר כך הוציא אותו מהדג. קיצור, ואומר שיש אומרים גם שאלכסנדר מוקדון קרה איתו כזה דבר, שהוא הרג את אבא שלו בלי שידע, כי הוא חשב שאבא שלו זה מישהו אחר, ואומר שאותו משכיל הזה כנראה לקח את הכל, הרבב, ויצר איזה יצירה על יהושע בן נון. ואומר שחלילה לחשוב אפילו בכיוון הזה, והראיה המרכזית שלו זה ממה שאמרנו פה קודם בשם הגמרא בפסחים, שיהושע בן נון נותנים לו כוס של ברכה לברך, מה אומר? איני יכול לברך שלא יצא ממני בן. ואם חלילה הרג את אבא שלו, אז מה זה שלא יצא ממנו בן? זה בכלל לא קרב זה אל זה, איפה להרוג את האבא ואיפה שלא יצא ממנו בן. בקיצור, הוא טוען שיש הרבה הרבה אנשים שהם ניחנו בכוח דמיון פורה, ומספרים כל מיני סיפורי מעשיות על אנשים שחיו לפני 3,000 שנה ו-4,000 שנה, ולך תוכיח שזה לא נכון. אבל כשבודקים קצת הדברים, רואים שגם השכל לא סובל את זה, וגם הוא היה בבחינת הרוצה לשקר ירחיק עדותו, אז הוא הלך ושלח את האנשים לספר של הגאונים. אבל היום הדברים בדוקים, אין את הדברים האלה לא כתובים בשום מקום, זה פשטות המצאה של אותו משכיל הזה. ולסיום רק נאמר שיש כמה דעות כמה זמן יהושע הנהיג את עם ישראל, אבל הדעה הרווחת ביותר
הדעה שהכי מתיישבת זה דעת סדר עולם, שזה רבי יוסי בן חלפתא, רבי יוסי שמוזכר בכל המשניות, שאומרים עליו רבי יוסי נימוקו עמו. אז רבי יוסי סובר שיהושע הנהיג את בני ישראל 28 שנה, ונפטר בגיל 110, כמו שכתוב במפורש, שהוא נפטר בגיל 110, אבל יש מחלוקת ממתי הוא התחיל להנהיג את בני ישראל. הדעה של סדר עולם, שזאת הדעה הרווחת, שהוא הנהיג אותם 28 שנה. הוא אומר שהיה 7 שנים של כיבוש, 7 שנים של חלוקה, ואחר כך התחילו למנות למעשרות ולשמיטים וליובלות, והוא מחשבן פה את כל השנים שבני ישראל חיו בארץ ישראל עד הגלות, ומביא פה את הפסוק ביחזקאל שאומר ב-25 שנה לגלותנו, בראש השנה, בעשור לחודש, הוא אומר שזו הייתה נבואה בשנת היובל, עושה חשבון פה ארוך ומפורט, ומגיע למסקנה שיהושע הנהיג את בני ישראל 28 שנה בדיוק, ונפטר בגיל 110, ולמעשה היה צריך לחיות עד גיל 120, אבל אומרים חז"ל שבגלל שהוא נתעצל בכיבוש ובחלוקה, שהכיבוש והחלוקה לקחו 14 שנה, והיה יכול לעשות את זה בזמן יותר קצר, אז אכן הקדוש ברוך הוא קיצר לו 10 שנים מחייו. זה אנחנו רואים מפה שאנחנו בעצמנו לא יכולים בכלל למדוד את גדולי ישראל ולנתח אותם, רק חז"ל שהם קיבלו את כל הדברים האלה ברוח הקודש, אז הם יכלו לומר איפה היה פגם ומה היה בסדר, מה לא היה בסדר, אבל אנחנו לא יכולים להסתכל בכלל על גדולי עולם כאלה שפשוט העניקו חמה בקומתם, ולבוא ולהתחיל לומר ההתנהגות שלו כן טובה, לא טובה, אנחנו בכלל לא יכולים אפילו להתחיל לחשוב אפילו בכיוון הזה. לכן כל אותם אנשים מרשיעי ברית שהם מסתכלים על כל האנשים בתנ״ך כאילו הם אנשים בשר ודם, כדמותם ושווי ערך להם, זה עפר לפיהם, שומר נפשו ירחק מהם. הגמרא אומרת בנדרים כ"ב עמוד ב' שאם בני ישראל לא היו חוטאים, היו לנו במקום 24 ספרים רק 5 חומשי תורה וספר יהושע. ולמה את ספר יהושע? כי ביהושע מוזכרים העניין הזה של הכיבוש והחלוקה, שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם, יצחק ויעקב שבני ישראל יכנסו לארץ ישראל, יכבשו ויחלקו. אז מה שהיה צריך להיות זה 5 חומשי תורה וספר יהושע, ההבטחה והקיום. אבל מכיוון שחטאו וקלקלו, אז לכן יש לנו את כל התנ"ך. ובמעם לא שואל מה פירוש, כאילו מה היו עושים אם לא היה את כל התנ"ך, כל הספרים האלה כולם ספרי קודש. אז ההסבר הוא שאם היה בני ישראל היו נכנסים בצורה רגילה ועובדים את השם כמו שצריך, היו יכולים להבין את כל הדברים מהתורה ומספר יהושע, לא היו צריכים הרחבה של נביאים וכתובים. יש מושג של דברי תורה, עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר, אבל אם בני ישראל היו זוכים והיו במדרגה שלא היו חוטאים, אז היו יכולים להבין את כל התורה מ5 חומשי תורה וספר יהושע, ולא היו צריכים עוד הרחבה. אבל אחר שחטאו, אז היו צריכים גם נביאים וכתובים. טוב, עכשיו אחרי כל ההקדמה הזאת אפשר להתחיל. אז אומר בספר יהושע, ויהי אחרי מות משה עבד אדוני, ויאמר אדוני אל יהושע בן נון משרת משה לאמור, משה עבדי מת, ואתה קום עבור את הירדן הזה, אתה וכל העם הזה אל הארץ אשר אנוכי נותן להם לבני ישראל. התאריך הוא זין בניסן, זה התאריך. א', יהושע. הקדוש ברוך הוא מדבר עם יהושע בזין בניסן,
ואומר לו, זהו, עד עכשיו היית פה עם בני ישראל בעבר הירדן המזרחי, ועכשיו הגיע הזמן להיכנס לארץ ישראל. ובסוף בני ישראל נכנסו בי' בניסן, כמו שכתוב בהמשך בפרק ד', והעם עלו מן הירדן בעשור לחודש הראשון. זה היה בי' בניסן. ובזין בניסן, אחרי שנגמרו 30 יום של האבל על משה, כמו שכתוב בסוף ספר, בסוף חומש דברים, ויבכו בני ישראל את משה 30 יום, ויתאמו ימי בכי אבל משה. אז אחרי זה, הזין באדר, עד זין בניסן, וזין בניסן, הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע, זהו, עד עכשיו בכיתם, ועכשיו צריך לזוז מכאן ולהיכנס לארץ ישראל. הרש"י פה על המקום אומר, ויהי מחובר לסוף התורה, ואומנם פה בספר יהושע זה באמת הגיוני, כי יהושע מחובר לחומש דברים, שם כתוב שמשה רבנו נפטר, וישוע בן נון מלא רוח חוכמה, כי שמח משה את ידיו עליו, וישמעו עליו בני ישראל ויעשו, ומיד אחרי זה, ויהי אחרי מות משה. אבל הרד"ק מעיר על זה שזה לא כלל שבכל מקום שכתוב ויהי, זה מחובר לקודם לו, כי יש כמה וכמה ספרים שמתחילים בויהי, ואין שום קשר למה שהיה לפני זה. למשל, נכון שבספר שופטים כתוב ויהי אחרי מות יהושע, אז זה מחובר לפטירת יהושע, אבל למשל בשמואל כתוב ויהי שאחד מן הרמתיים צופים, זה לא מחובר למה שהיה בפילגש בגבעה. סיפור של פילגש בגבעה אמנם נכתב בסוף ספר שופטים, אבל חז"ל אומרים שזה לא לפי סדר המקראות, אלא זה קדם הרבה הרבה, כי זה היה כמעט בתחילת תקופת השופטים. מה? נכון, לשון צר, כן. רק אני בא לומר שמה שהרש"י אומר, וגם מפרשים אחרים אומרים, שויהי פה זה מחובר לחומש דברים, פה זה נכון, וגם בשופטים זה נכון, רק הרד"ק אומר שאל תבוא ותיקח את זה לכלל, שכל ספר שמתחיל בויהי קשור לספר הקודם, כי זה לא תמיד ככה. למשל, שמואל, למשל, יחזקאל, כתוב שמה, ויהי בשלושים שנה, ושמה מתחילה הנבואה של יחזקאל. בסדר, מה היה לפני זה? לפני זה היה את הגלות. יחזקאל עוד גלה לפני החורבן. וכן מגילת רות, ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי רעב בארץ, או אסתר, ויהי בימי אחשוורוש, זה לא קשור למשהו שהיה לפני זה. לכן הרד"ק אומר, יש מקומות שאתה יכול לחבר את זה למה שהיה לפני, כמו יהושע, כמו שופטים, אבל לא בכל המקומות אפשר לחבר את זה. וכמובן, ויהי זה לשון צער, כל מקום שכתוב ויהי, לשון צער, ודאי, כל דבר רע שקורה, זה אומרים עליו ויהי, זה ויהי אחרי מות משה, ויהי אחרי מות יהושע, ויהי בימי שפוט השופטים וכולי. אז ודאי שבאמת זה לשון צער, וזה דבר נכון. עכשיו, המלבים אומר שהיו פה שתי מניעות לעבור את הירדן כל הזמן שמשה היה קיים. למה? קודם כל, מניעה ראשונה שמשה לא יכול להיכנס לארץ ישראל, אז אם הוא חי, אז הוא לא יכול להיכנס, אז גם האחרים לא יכולים להיכנס. ואי אפשר להשאיר אותו חי מעבר הירדן המזרחי ולהכניס את כולם. אז זו הייתה המניעה הראשונה, והמניעה השנייה הייתה שיהושע היה צריך להיות המנהיג שיכניס את בני ישראל לארץ ישראל, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, וצו את יהושע וחזקהו ואמצאו, כי הוא ינהיג את העם הזה והוא יביא אותם אל הארץ אשר תראה. אז לכן, אחרי מות משה, אומר המלבים, נסתלקו שתי המניעות האלה. הוא אומר שזה מרומז במילים משה עבדי מת, שאז משה רבנו כבר לא קיים, אז אפשר להיכנס, ועכשיו, ועתה קום עבור את הירדן הזה, זה שאומר לו שעכשיו אתה תהיה המנהיג ותכניס את בני ישראל לארץ ישראל. משה נזכר פה במיוחד עבד השם, למרות שכמעט בכל התורה הוא לא מוזכר בתואר הזה,
הוא בא לומר לנו שהוא נמצא בגן עדן ועושה שם את מה שהוא עושה פה. הוא אומר עם חזל, מה כאן עומד ומשמש, אף שם עומד ומשמש. זאת אומרת, אותם הדברים שהוא עשה בעולם הזה, ממשיך לעשות בעולם הבא. הרב זמיר כהן פעם אחת שמעתי ממנו מגדיר את זה יפה, אומר שהעולם הזה זה כמו מכון כושר. מכון כושר, אם אדם לוקח מכשירים ומתעמל איתם, אז ככל שהוא מתעמל איתם, אז ככה הוא מפתח את הגוף שלו, והגוף שלו נהיה יותר קשיר ויותר גמיש. אז הוא אומר שכשאדם נמצא פה, לעניין, הוא אומר את זה לעניין עבודת המידות, עבודת השם, אז האדם הוא נמצא במכון כושר, אז הוא יכול לפתח את הנשמה שלו לכיוון טוב, ויכול לפתח אותה לכיוון רע. מה קורה ברגע שהוא הולך? זהו, כבר אין מקצה שיפורים. כבר אין מקצה שיפורים. מה, בנקודה שהוא הגיע אליה, שם הוא נעצר. ואז מה שקורה, זה שהוא פשוט ממשיך למעלה את ההתנהגות שלו שהייתה פה. ולכן אומרים, רשעים על פתחה של גיהנם אינם חוזרים. למה? הם לא יכולים להפסיק. כשהם היו פה, הם היו עובדים על עצמם, יכולים להפסיק. לחזור, לחשב מסלול מחדש, וללכת בדרך טובה. אבל ברגע שהם נפטרו בצורה מסוימת, אז זהו. אז מה שהם היו, ככה הם נשארו. אנחנו רואים שבמסכת גיטין שם, אונקלוס מעלה את בלעם באוב, מה אומר לו? לא תדרוש שלומם מטובתם כל הימים. רגע, אחרי שכל כך הרבה תועבות עשה, כל כך הרבה עונשים קיבל, זה מה שיש לו בראש? כן. למה? ככה הוא היה, ככה הוא הלך, ככה הוא ממשיך. אותו דבר העלה את טיטוס. אחרי שטיטוס כל כך התגאה וחטף מהקדוש ברוך הוא, ושאל אותו, מה העונש שלך בעולם הבא? אמר לו, כל מה שהוא ביקש שיעשו לו כשמת, שסרפו אותו ופזרו את ההפר שלו על 7 ימים, ככה עושים לו כל חודש. כל חודש לחודש, שורפים אותו ומפזרים את ההפר על 7 ימים, ואחר כך מכנסים אותו בחזרה וחזר חלילה. ומה אתה אומר על עם ישראל? לא, תעשה להם רע, תציק להם. אתה רואה שאתה סובל עכשיו. מה קורה איתך? וזהו. איפה שהאדם עוצר כשהוא נפטר, משם הוא ממשיך, אותו דבר. יש גם להבדיל, הוא יכול לספות, שם רב יהודה פתאי מביא כל מיני סיפורים על דיבוקים שנכנסו באנשים, ואומר שמי שהיה לו תאוות מסוימות כשהיה חי, היה את אותם תאוות גם בתור דיבוק. ואם הוא דוגמה היה שקרן כשהיה חי, גם כשהיה דיבוק היה משקר. היה מנסה לפחות לשקר, משקר בהתחלה עד שהיה מאיים עליו שאם הוא ימשיך ככה לא תהיה לו תקומה, אז היה מתאפס והיה אומר את משהו, את האמת, את מה שהרב רוצה ממנו. כי זה האדם שנמצא פה יכול לשפר, יכול לכוון את עצמו לאיזה כיוון שרוצה. ברגע שהלך, אז באותו דבר שהוא שם עצר, שם הוא ממשיך. רק המלבים אומר שלגבי הצדיקים, לא על כל צדיק נאמר מה כאן עומד ומשמש, אף שם עומד ומשמש. אומר, זה צדיקים שיש הבדל אם הם דאגו לעצמם או שדאגו לכל הדור שלהם. אומר, צדיקים שדאגו רק לעצמם, הסתגרו בארבע פינות ועלו והתעלו, אז באמת כשהם מגיעים למעלה, זהו, נעצרים. אבל תפילה אתה מדבר. מה? על תפילה. על באופן הכללי, כאילו, הם לא ממשיכים לעשות למעלה את מה שהם עושים פה. הם נמצאים אולי באיזה מדור, שם הם יושבים וזהו. אבל משה רבנו ואנשים הדומים לו, שהם היו אנשים שמסרו את עצמם למען הדור, כן? צדיקים שהם לא מסתגרים ב-400, אלא מוסרים את עצמם למען הדור ודואגים לדור, עליהם נאמר, מה כאן עומד ומשמש? אף שם עומד ומשמש. עוד דבר, יהושע פה נקרא משרת משה, שחוץ ממקום אחד בחומש במדבר, לא קוראים לו בשום מקום משרת משה, כי כל מה שזכה להניג את בני ישראל,
ולהכניס אותם לארץ ישראל היה בגלל ששירת את משה, ועל זה נאמר שימושה גדול מלימודה. וכאן צריך להבין דבר אחד, כשאדם שומע את המושג שימושה גדול מלימודה, אז הוא חושב שאם אדם יבוא וייתן קוסטי לרב שלו, כן, או יסדר לו את השולחן ואת הכיסא, אז זה יותר טוב מאשר שישב ולמד ממנו תורה. אבל זה לא הכוונה. אין כזה דבר שאדם רק יהיה, איך אומרים, מסדר את הדברים והולך ויגיד שימושה גדול מלימודה, אז לא צריך ללמוד. אלא מה פירוש שימושה גדול מלימודה? ודאי שלשמש את הרב זה דבר גדול, זה כתוב, והם מתאבק בעפר רגליהם וכו'. אבל העניין הוא שכשאדם לומד, אז הוא מגיע לדרגה מסוימת, כן? הוא יכול ללמוד ממנו תורה וגמרא והלכה, והוא יתמלא בחוכמה. אבל אם הוא רוצה להגיע למצב של חי נושא את עצמו, ולפסוק הלכות ולהורות הוראות לרבים, את זה מלימוד לבד הוא לא יכול לעשות, והוא צריך לשמש אצל רבו. ומה זה לשמש? לא רק להגיש לו קוסטה או לסדר לו את הכיסא והשולחן, זה לא הכוונה לשמש בנידון הזה, אלא לשמש הכוונה להיות אצלו כשהוא פוסק את ההלכות. כשבאים אליו אנשים ומראים לו כל מיני דברים, או באים אליו לדיני תורה, הוא יושב, הוא רואה, הוא שומע, למה הרב הגיע למסקנה הזאת? איך מדמים מילתא למילתא כמו שצריך? איך לא מדמים מילתא למילתא? כי אדם יכול לדמות מילתא למילתא וירשיע את הצדיק ויצדיק את הרשע, ואדם יכול לדמות מילתא למילתא ולכוון לאמת. את כל הדברים האלה, אם אדם לא ישמש את רבו מבחינה להיות סמוך על שולחנו, לראות את כללי הפסיקה, למה הרב הגיע למסקנה הזאת ולמה הוא לא הגיע למסקנה אחרת, בלי זה הוא לא יכול להיות בעצמו פוסק הלכה ומורה הוראות לציבור. כי אם לא תהיה לו את ההכשרה הזאת, את הראייה הזאת, את השימוש הזה, אז הוא יכול לדמות מילתא למילתא ולהיות בכלל מבלי עולם. יש הרבה גאונים שכתבו שאם אדם מורה הוראה מתוך השולחן הערוך, הרי זה מבלי עולם. אז אדם שקורא את המשפט הזה לא מבין. אז רגע, מאיפה נורא אם לא מהשולחן ערוך? מאיפה אדם יורה הלכה אם לא מהשולחן ערוך? יורה מהגמרא? כתוב, אין לומדים הלכה מפי תלמוד. אז מאיפה הוא ירא? אלא מה הכוונה מורה מתוך השולחן ערוך? הכוונה שהוא, יש לו מקרה, והוא רואה בשולחן ערוך מקרה ומדמה את המקרה שלו, האקטואלי, למקרה של השולחן ערוך. אם ככה הוא יעשה בלי ללמוד את המקורות, הוא בכלל מבלה עולם. למה? כי יכול להיות שהשולחן ערוך דיבר על מקרה מסוים, והמקרה שלו הוא טיפ טיפה שונה, ומכיוון שהוא טיפ טיפה שונה, למרות שהוא נראה דומה, המסקנה שונה, ולכן אדם שיבוא ויורה מתוך השולחן ערוך, וידמה את מה שכתוב בשולחן ערוך למקרה האקטואלי שאצלו, הוא בכלל מבלה עולם. נכון, אבל אנחנו שאנחנו באים ממקרה אקטואלי שלא כתוב בשולחן ערוך, אם אנחנו נבוא ונדמה את המקרה שלנו לשולחן ערוך בלי שיהיו לנו את כללי הפסיקה ואת הדרך הנכונה לפסוק, אז זה אומר, זה נקרא בכלל מבלה עולם. ואיך אדם יכול להגיע למצב כזה שהוא יפסוק הלכה ויורה הוראה לרבים ויכוון לאמת? זה רק על ידי שימוש אצל הרב, שהוא יושב אצל הרב עוד יום ועוד יום ורואה עוד פסק ועוד פסק, והרב אומר לו, אתה מבין למה פסקתי כך? אז אומר לו, בגלל זה? אומר לו כן, או אומר לו לא, ואז הרב מסביר לו, פסקתי כך וכך בגלל שיש כלל כזה, בגלל שזה לעומת זה צריך לומר ככה, מלמד אותו את כל הכללים, איך לדמות מילתא למילתא. דברים כאלה נקנים לאדם רק על ידי שימוש, ועל זה נאמר שימושה גדול מלימודה. כן? שימושה גדול מלימודה, לא רק על העניין של לסדר את הדברים והכל, את זה גם יהושע עשה, כן? הוא גם סידר את המחצלאות, אבל הוא היה צמוד למשה רבנו. הוא היה צמוד למשה רבנו, ולכן הוא ידע איך להתנהג עם עם ישראל, ולכן הוא זכה להיות
הבא אחריו בהנהגה של עם ישראל, ולהכניס את בני ישראל לארץ ישראל. ואם אנחנו נראה, אפילו היום בימינו, שאדם רוצה להיות מחנך, או רוצה להיות רופא, אז הוא צריך ללמוד כמה שנים. ואחרי שלמד כמה שנים, והוציא הרבה כסף, מה אחר כך אומרים לו? תעשה התמחות. למה? למדתי, קיבלתי תעודה, הגש לעבודה. ההתמחות הזאת, מה עושים איתה? לוקחים, מצמידים לו איזה מחנך ותיק, או רופא ותיק, והוא הולך איתו ביחד, והוא יושב איתו, ונותן לו לעבוד. אבל הוא מסתכל עליו בעיני פקיחה, ואומר לו, כך צריך לעשות, כך לא צריך לעשות, מה שעשית, עשית טוב, לגמרי, או טוב, אבל צריך לתקן כל מיני דברים. עוברת תקופה מסוימת, לא יודע, שנה, שנתיים, לא יודע כמה צריך, אני לא יודע כמה בכל מקום צריך, ואחרי שהוא היה צמוד למישהו ותיק ממנו, אחרי זה, אומר לו, זהו, עכשיו אתה חי נושא את עצמו, עכשיו אתה כבר לא צריך מישהו שיהיה איתך, אתה כבר יכול להיות בעצמך מחנך, או רופא, או כל מיני מקצועות כאלה שצריכים את ההתמחות. אז אם בדברים של חולין ככה, שבסדר, זה עניינים שהם לא רוחניים. אז בדברים כאלה אדם צריך שתהיה לו התמחות, אז בדברים של קדושה, בדברים שאדם פוסק הלכה לרבים, אז איך יוכל לפסוק בלי שיהיה לו התמחות? ומה ההתמחות הזאת? זה השימוש. זה השימוש, וכשאדם משמש אצל רבו תקופה מסוימת, בסופו של דבר יכול להיות בסופו של דבר חי נושא את עצמו ויוכל להורות הוראה לרבים, וזה מה שהיה יהושע. ולכן מזכיר פה במיוחד את העניין הזה של משרת משה, המשרת משה, כי בגלל שהוא היה צמוד אליו כל כך, זה היה הסיבה שהוא זכה להיות המנהיג אחריו. גם רוצים להזכיר לנו פה את העניין הזה של שאחרי מות משה ויאמר השם ליהושע בן נון, משה עבדי מת. אז גם יש פה פירוש שאומר שרצה להגיד לנו פה שאין מלכות נוגעת בחברתה כמלוא נימה. אין מצב כזה שמלכות אחת תיגע בחברתה. לכל אחד ואחד יש את המלכות שלו, מזמן כזה עד זמן כזה, ודקה אחת לא יותר וגם דקה אחת לא פחות. ולכן משה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, ליהושע בן נון, עד כאן הייתה המלכות של משה, מכאן ואילך המלכות שלך. ואנחנו רואים שרק בסוף פרשת וילך, שם היה שם ענן, כתוב שוירד השם בעמוד ענן, ויקרא למשה ויהושע והתייצבו בתוך האוהל. זה הייתה כמו סוג של עברת שלטון, אבל זהו. ומכאן ואילך אנחנו לא רואים, לא לפני ולא אחרי, את משה ויהושע ביחד. היה רק את הדבר הזה שנכנסו לאוהל ויצאו וזהו, אבל היה או משה או יהושע. ובסוף פרשת וילך שמה, אז יש מדרש מאוד מאוד מבהיל, מאוד מבהיל, שזה פחד פחדים המדרש הזה. אבל המדרש אומר שמשה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, מה אכפת לך הקדוש ברוך הוא שהוא ימשיך לחיות? מה אכפת לך? הוא אמר, אני רוצה לחיות. למה הוא רוצה לחיות? בשביל שהוא יודע שכל עוד שאדם חי יכול לעלות בדרגה. ברגע שאדם נפטר, נעשה חופשי מן המצוות. אמר הקדוש ברוך הוא, יש בעיה אחת, יהושע. הגיע הזמן של יהושע להיות המנהיג. אמר לו, זה הבעיה? אמר לו, זה הבעיה. אמר לו, אין בעיה. אני מפנה את הכיסא. מכאן ואילך יהושע יהיה המנהיג. אמר לו, בסדר, אם אתה מסכים, הכל מסודר. אמר לו, יהושע, בוא. אמר לו, יהושע, אם הקדוש ברוך הוא אומר ומשה אומר, יגיד לו, לא. אנחנו היינו פעם אחת אצל מרן זכר צדיק לקדוש ברוך הוא, היה אצלו שיעור בבית לכל הבחורים של הישיבה, וזה היה בדיוק יום לפני החתונה שלי. בלילה לפני. אחרי שנגמר השיעור, אמרתי לנהג שלו, תעשה לי טובה, אני
לא באתי לרב אף פעם לבקש ממנו שום דבר, אני רוצה ממנו ברכה, אני מחר מתחתן. אמר לי, טוב, בסדר, תחכה פה. חיכיתי איזה שעה, אחרי שעה הוא יוצא מהחדר שלו, בא אליי למסדרון. אני רואה אותו, אני עברתי לדום. אני שומע עליו. אומר לי, שב! אומר לי, הרב עובדיה, שב! איזה הרב עובדיה? כן, הרב עובדיה. אומר לי, שב! אתה לא יכול לשבת, אין. הגוף... אומר, שב! אומר לי, אלכס, לא אומר לך לשבת, אז תשב. ישבתי, למה? הוא רצה לברך, אז שאני גבוה, והוא... אתה רוצה שאני אשב. אבל לא יכלתי לשבת, אבל הוא אומר לך, שב, אתה יושב, אין מה לעשות. שלום לכם. אז אם יהושע, כמו יהושע יגיד לו, תהיה. אמר, טוב, בסדר, תהיה אתה המנהיג, טוב? מתחיל להיות המנהיג, והקדוש ברוך הוא קורא לו לאוהל. הכניס אותו לאוהל, יוצא מהאוהל, משה אומר ליהושע, מה הקדוש ברוך הוא אמר לך? אמר לו, תגיד לי, כשאתה היית באוהל, אני הייתי שואל אותך מה הקדוש ברוך הוא אמר לך? אם אתה, לא בשביל לנקום, אמר, אם היה רוצה הקדוש ברוך הוא להגיד לך, היה קורא גם לך. כמו שכתוב שם, והתייצבו בבית האוהל. באותה שעה צעק משה 100 מיטות ולא קינה אחת. צעק משה ואמר 100 מיטות ולא קינה אחת. זה משה רבנו שנאמר עליו שהוא היה ענב מכל האדם. זה לא היה אנחנו, שנגיד שאנחנו... משה רבנו. וגם על הפסוק לא אוכל לצאת ולבוא, שם מה שאומר שמשה רבנו אמר שנסתפו ממנו מעיינות החוכמה, ברגע שהסתפקו מעיינות החוכמה כבר אין לו סיבה לחיות. אז זה היה, איך אומרים, סיבה לרכך לו את הצער הזה של הפטירה, ולכן נפטר, אבל נפטר בלי תרעומת. נפטר וקיבל עליו את הדין באהבה. אבל מה שאנחנו רואים פה, שאין מצב כזה שיהיו ביחד משה ויהושע, ולכן, הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע, משה עבדי מת ואתה קום עבור את הירדן הזה, אין מלכות נוגעת בחברתה, כי אם לא נמאס...